ערב טוב לכם. שלב הבתים של הקונפרנס ליג, זאת המטרה. מכבי חיפה רוצה להוציא כאן תוצאה טובה, למרות שבזמן האחרון במשחקי החוץ היא מתאמצת. אצילי ייגש כדי לעשות לחץ, אבל קיין קנה. מוחמד עם חטיפת הכדור, אצילי יכול לבעוט עכשיו, יכול לבעוט עכשיו. בועט וכובש! 1-0 למכבי חיפה. האם יש טענה ששחקני בקו לנבדל, אולי לנגיעה בדרך לשם? אבל השופט מראה על קו האמצע. הנה עלי מוחמד שוב עם יציאה טובה, מגיע לכדור שנשלח לשטח מת. אבו פני מנחם ושרי כמעט כובש אחרי שהצילי פספס את הכדור. רז מאיר עם עוד כדור לתוך הרחבה, לתוך תיבת החמש. מכבי חיפה קרובה מאוד ל-2-0 שלה. הוא נייח הפעם מנקודת הקרן. גול! איזה שער! איזה שער! איזה שער! לבל! 1-1. אתה יודע, זה שער שמכבי חיפה סופגת, אבל צריך להריע לו. זה שער יפה יפה. אצילי עם הכדור החופשי. הכדור של פלניץ' הולך אל העמוד. פלניץ' עכשיו, או סתם, סן מנחם. אבל והוא מקבל את הכדור בחזרה לבן וכובד. לא, גורמה. 2-1 לנפצ'י. שני שערים של לבן תוך 15 דקות. ונפצ'י עושה מהפך על מכבי חיפה, שאולי מתחילה לשלם כאן את המחיר על כך שהיא לא ניצחה את ההזדמנויות שלה במחצית הראשונה. מה שנותן עכשיו הזדמנות להתקפה מתפרצת של נפצ'י. שימו לב ללבל שמגיע בצד שמאל. פור! 3-1! לא יאומן, מכבי חיפה מתפרקת! והקפטן מחמודוב, שכבש גם נגד בני יהודה, כובש גם נגד מכבי חיפה, וזה כבר נראה רע מאוד, רע מאוד. שרי מכפיס את הכדור לעבר בן סהר, מוכשל. כן, וזה כרטיס אדום. שרי כובש! 3-2! איזה יופי של שער! יופי של שער! אני הייתי בטוח שחזיזה יבעט, אבל שרי שם את הרגל על הכדור ומסובב אותו נפלא פנימה. שרי טוב! הכדור עבר את הקו? לא עבר. עוד הרמה לתוך הרחבה, בן סער מחכה לכדור, משאיר אותו לחזיזה, חזיזה עובר, מקפיץ אותו, שרי! 3-3! מכבי חיפה עושה את זה, שרי עושה את זה, צמד שלו, מחדל גדול של הגנת נפצ'י שהשאירה אותו לבד. וייזינגר, מאמן השוערים, צודק, תלכו לאמצע, יש מספיק זמן, זה יהיה יותר משבע דקות הרי. אפשר לתת גם את הרביעי. ומכבי חיפה עם 3-3 תמלא בוודאי את סמי אופר לגומלין. היא צריכה רק 1-0.